תומר! מה קורה, רוני? איפה אתה? אני פה. אה, אתה פה? כן. בוא'נה. שבוע הבא עוד פעם בחירות. איזה? בכנסת בחירות. כבר אין פרסומות של הבחירות בכלל. אף אחד לא יודע שיש בחירות בכלל. גם לא יהיה. אתה יודע שעכשיו יש לך בחירות שלישיות. כן. תוך 9 חודשים. נו. אז אולי הם עכשיו יעבינו משהו. קודם כל חודש טוב, חודש חודש. משתכנס אדם מביא בשמחה. וואלה. נכון, זהו, משתכנס אדם מביא בשמחה. אני רוצה להגיד לך עכשיו שהבחירות השלישיות האלה זה... עכשיו כל בחירות זה 3 מיליארד שקל. כן. זאת אומרת, 9 מיליארד שקל הלך על סכסוך. אז נגיד 9 מיליארד שקל הלך על גאווה של כל מיני אנשים. אני יותר טוב, אתה יותר טוב, אני יותר נחמד, אני יותר מצחיק, אני אשמור. בינינו, אחי, זה לא לעניין. לא, זה לא עובד, אבל זה... אני יותר מתאים כי הוא יותר גנב ממני. אותו תפסו כבר גנב, אז אני... אותי עדיין לא תפסו שגנבתי. אז אני יותר מתאים להיות... תחל, תשתחל. מתאים להיות ראש ממשלה. עכשיו, לא נראה לי שיהיה בחירות. גם אם יהיה בחירות, כולם יתבחיינו. יגידו בגלל שאנשים מפחדים מהקורונה, בגלל שהג'יהאד האסלאמי יורה טילים, אבל יום לפני הבחירות הוא יפסיק לראות טילים. כאילו, אז הכל... זה הצגה אחת גדולה. שנמשכת כבר שנה. תחשוב שאמרתי לך, זה 3 בחירות, בבחירות השלישיות, בשבוע הבא, זה 9 מיליארד שקל, במיליארד שקל אחד אתה בונה בית חולים. נו, מה אתה אומר על זה? ובעוד 8 מיליארד, מה אתה עוד עושה? עזוב, במיליארד אחד אתה בונה בית חולים אחד, יש לך בבתי חולים אנשים במסדרונות, שמעתי גם בחדרי אוכל שמים חולים. כאילו מיליארד בית חולים, בית חולים עם כל הציוד, לא? כל מיליארד שקל אחד, כן. כל הציוד, מה זה? זה המון כסף, אפשר לבנות נראה לי בבחות במיליארד. לא משנה, אז תחשוב ש9 בתי חולים בכלל אתה לבנות, בכסף הזה, אני היפה, אני הנחמד, אני המצחיק, אני מתאים, אני החזק, אני אשמור על ישראל. ומה עוד? אז בוא נגיד בעוד 8 מיליארד, מה היית בונה? כיתות? כיתות? הייתה משפרת התשתיות? לא, זה לא העניין פה. העניין פה שהמדינאים לא באמת אכפת להם מעצמם. נכון, זה ידוע. לא אכפת להם, לא אכפת להם מאף אחד. אכפת להם רק מהטבות שלהם. לא אכפת להם שירותו חיילים בקרב, לא אכפת להם האזרחים, לא אכפת להם שאנשים ידבקו בקורונה, העיקר שזה לא יפגע בקשרי... לא, דרך אגב, שמעתי משהו על הקורונה. קורונה זה מחלה שנגרמה דרך מאכל. מאיפה אתה יודע את זה? שמע. אולי זה נקרא מנשק ביולוגי שפותח במעבדות בסין, של הנשק הביולוגי שלהם כדי להשמיד את האוכלוסייה הזקנה. אלה שלא עובדים רק שאוכלים ומקבלים פנסיות. קיצר, אומרים שזה נגרם ממאכל, מאיפה אתה יודע? אז לא, יש כל מיני. כולם בבחירת המנגדים. מאוסטרליה. אומרים שזה נגרם ממאכל. מאכל, אם תהפוך את המילה מאכל, זה מלאך. מלאך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שלח מלאך משחית, כן, שפגע בבריאה. פגע במי? בבריאה. זה לא רק בסין, עכשיו זה מתפשט, יש גם באיטליה, בארצות הברית הגיע, שמעתי. כן, איטליה. כאילו שמעתי היו פה איזה 12 קוריאנים שגילו כמו שגם היה. 12, 38 קוריאנים, 30 מתוכם נדבקו בקורונה, פה בארץ, הסתובבו בכל האזורים בארץ, בכל האתרי תיירות, בכל, מהצפון עד הדרום. עוד לא, ברוך השם, שגם לא יהיה את רסנס. כל הקוריאנים הסתובבו פה, 30 קוריאנים עם קורונה, הסתובבו פה, ולא הדביקו אף אחד. זה לא נס. אני אגיד לך משהו, בוא נסיים, כי אין הרבה זמן, אני אגיד לך דבר אחד על הבחירות. כן? אתה יודע... לא יהיה. תקשיב, עזוב. אף אחד לא עוזר לאף אחד, לא לביבי, לא לליברמן, לא לגל. לא עוזר לביבי, כולם... כל אחד עם האלה שלו, אני היפה, אני החכם, אני הכי חסן. עזוב, תן לי לסיים. אתה יודע שלפי התורה כתוב בגמרא, שאם אתה פוגש את האויב שלך, והאויב שלך מגיע עם החמור שלו, אתה צריך לעזור לו לפרוק את החמור שלו? אפילו שהוא האויב שלך. לא קשור, לעזור לו. היה חידוש על זה היום, בבוקר. מה זאת אומרת? לפי דעתי, אפשר גם לפרש את זה שזה קרה את החמור, אם בכלל עובד תחת מסעו, זה לא, אין היום לאף אחד חמור. אני חושב שהחמור זה החומר, זה הגוף. כשאתה רואה את החבר, את החומר, את הגוף של הבן אדם שלך קורס מהמסע שלו, מכל הצרות שלו, של הגלות, מכל הבעיות שלו, מכל הצרות שיש לו, אל תיתן לו לקרוס.
אל תפיל אותו. אל תגיד לו, אם תבחר בי, אני אבטל לך את הרישום הפלילי. אבל עדיין לא יהיה לגליזציה. אבל אם תבחר בי, אני אבטל לך את הרישום הפלילי, אז תבחר בי. אין הרבה. תקשיב, אין הרבה זמן. בוא נסיים. אני אגיד דבר אחד. אפילו בא חבר שלך, תקשיב. מה אומרת לך? אפילו אם בא חבר שלך,